טבלנות מעניינות שעשינו בנושא התשובה, הראינו חלק, אבל פה נוסיף דברים מעניינים ביותר. הטבלאות לקוחות מהספר שלנו קיץ שם לחושך, שעשינו סיוע פרופסור ליאור ריפס ופרופסור ראובן מאיר מארצות הברית, גרנדר סנטר אוניברסיטי. המאמצעים מדהימים של דולגיותיה בתורה, לחבלה, תשורה, גאולה, ומה שנביא פה, טבלות מעניינות של התשובה. כל המפתח בעצם לטבלה שקשורה לנושא של התשובה הזה, טבלה של המדען דוקטור לייב שוורצמן, שמצא משהו מאוד מעניין, מצא מינימלי בספר דברים כנגד אלף שלנו את התשובה, וכמובן בפסוקים מתאימים בשיבות הלבבך. מאוד כדאי לראות את הערכה עם הקדוש ואת הנציב, איך מזורים את הביטויים, קודם בשיבות הלבבך ואחרי זה בשבת, ומה זה ותת שוב, דברים מדהימים ביותר שמלמדים השלבים של התשובה לקראת אחרית הימים. עוד מאוד מעניין שהתשובה מופיעה פה, מינימלי בספר בראשית. כל 52 אותיות, כשאמרנו, נגד עולם העשייה, ושבו בניי, שעם ישראל חוזר ביוזמתו, ואתה תשוב בדילוג של שם השם יתקווה, כמובן שמלמד על שלמות המידות. כל זאת, מה שמעניין זה מה שרואים פה, התשובה מינימלי בספר דברים. ושוב בנה מינימלי בספר דברים. המעניין כיוון הדילוג. כל זה היסוד של הטבלה של הדובלים שוורצמן, מדען מרוסיה, פרופסור ריש ואלכסנדר, דוקטר אלכסנדר רוטנברג, שאיתם עבדנו כמובן הרבה בנוגע לדילוגים בתורה והקודים. כל זאת, מה שיש פה עוד נראה, בעצם זה מה שמצא דוקטור שוורצמן, אם זה ברור את זה כן, והתשובה, והשיבות אלו ארוחה, ושבת את השם לוקח, אשר הוא בניי ואתה תשוב. להדגיש את זה, כל 26 שתיות, טבלה, שם השם י' כבב, מופיע בספר דברים, בעיקר בפרק למד, פרשת ניצבים כמובן, שמתארת לנו את מה שיקרה באחרית הימים, וזה מה שכתוב, היה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה שנתתי לפניך, והשיבות הלבבך, זה השלב הראשון מהאורחה עם הקדש, לחשוב ופתאום לברר ולהרגיש איך העבירות הביאו לצרות. אחרי זה, שבת את השם אלוקיך, שמעת בקולו. עוד המעניין גם שמעת בקולו פה בליבה, ו ממש לקראת הסוף אתה תשוב ושמעת בכל השם אם בב. טבלה זה פסוקים שהרבה כדאי ללמוד עליהם, אם זה אורח חיים, כלי יקר. בכל זאת המעניין גם שהכתב סופר מאיר משהו מעניין. מדבר פה עם תורה, מתייחס למצב כי יבוא עליך כל הדברים, הברכה והכללה שנתתי לפניך, בחירה חופשית. מה זה היה גם בכללה וגם בברכה? אז אומר הכתב סופר, משהו מדהים, מתאים לזמננו. יש ברכה מצד שני, מצד שני כללה. היוקר, המחיה, חינוך, ביטחון, לא חסר שעות, אבל צריך לברכה, ברוך השם, ברוכים, לחמד. על זאת, זה בדיוק מה שיורך קצת את ישראל לחשוב, כנראה שאנחנו לא ככל האומות. וזה יביא אותם, ושאיר אותו לרוחה, ושבת את השם לוקחה. שבו בניי ממש יוזמה עצמית, כן, בכל דברך, בכל נפשך, אמן חייך, תדעס את החיים שלך, ממש פסוקים, שכדאי מאוד לקרוא אותם טוב עם המפרשים. מה שמעניין זה, שעוד טבלה שישנו בספר, עשינו פרופסור ריפס, וזה גם מינימלי בספר ויקרא,
התשובה, הוא בא גואל, מינימלי בתורה. כלומר, הפגישה הכי טובה של הוא בא גואל, כן? ויחד עם זה, עוד פעם בגאל, הוא בא גואל בגאל, ונישי מופיע, דילוג גדול, אבל מופיע. והמעניין ביותר שמופיע השנה מתשפ"א, זאת אומרת, שפות ירים מביון, שהתחיל תהליך הגאולה, שנה של שמיטה, ומעניין שיש פה אפילו רואים איזה שנת ה-50 ליובל, שיש אומרים, ככה מביא הרב פיש, יקדיל פיש, חסד החשמל לפי רבי יהודה, שממש שנה תשפ"ג, היא תהיה שנת 50, וזאת תהיה השמיטה, שמכשירה אותה, בכל מדבר, מצב כי תבוא אל הארץ, השם נותן לכם שבת הארץ, שבת לשם, שמיטה, זה שני מתאבות, אז אם נחתך על היומן, והתעופה מעניינת, שבאמת אנחנו שווה את שינפי בזה, ישנה שמיטה, תהליך של גאולה, בפירתם סופר שמתחיל מהשפות תרים מביון, מתאב שינפי א', אבל עדיין, ישראל מצא נביון, הממשלה לא עלינו, ורחוקים עוד, זה מסב של גאולה של משיח, רק תקווה שיבוא גואל, ויגאל אותנו. כן, גם טבלה מעניינת, וגם פה התשובה היא מינימלי בספר ויקרא. והמעניין הוא שהתשובה שראינו קודם זה מינימלי בספר דברים. ופה מינימלי בספר במדבר. זה תמיד התשובה מינימלי, כל 52 אותיות זה פשוט לא יומן. כן, נגד למה עשייה. יומן שהתשובה תביא לנו את השמחה, מעניין שמחה מופיע פה, כמה שמחות, נו, יש בסוכות 3 פעמים שמחה, ושמחת בחגיך, כן, ממש לא יאמן, ושמחתם לפני השם, כל זאת, מאוד מעניין, כן, זה טבלות מעניינות שעשינו באנגלית, כמובן טבלות שמבוססות על ממש ניתוחים מדעיים שעשה פרופסור הרליק, מצא את הטבלות האלה, זה בספר שעשינו עם פרופסור הרליק ריפס ויחד איתנו, וכאן גם יש טבלאות מאוד מעניינות ומנותחות לפי הסטטיסטיקה, ושם הוא מביא, פרופסור הרליק מביא כמובן את הטבלאות האלה של השובה ונצח אותם, וגם כמובן מסביר מדעית מה היחס, הסטטיסטיקה, כן, וזה בספר שנקרא תורה קוד, Glimpse into the Infinite. דברים מעניינים שיודע אנגלית, כדאי לראות על הדברים פה, כבר שהדברים מוסברים יפה, לפי העניין של המדע. כן, כפי שאמרנו, היסוד המעניין והטבלה שממנה התחלנו את התשובה של הטבלה של דוקטור לבשר עצמם שמצא את התשובה מינימלי כל 52 אותיות ושוב המנה כל 26 אותיות ליומן בדיוק בפסקים המתאימים כל ההתפתחות כפי שמסביר אור החיים הקדוש הנציב שממש בסיפור איך תהיה התפתחות של התשובה בזמן שם ישראל יבוא, בהתחלה ברכה וכללה, אחר כך שובות הלב, אחר כך שלב יותר, ושבת עד השם, ואחר כך ממש תשובה מושלמת, אלא תשובה מהבעתה תשוב. אם כן, טבלאות מעניינות, כמובן, בתקווה באמת שנתקיים ונעשה את התשובה כמו שצריך, נזכור למשיח. משיח אומר רבינו טביש, אבי נתן הבשיס אותיות ישמח, יהיה לנו הרבה שמחה. שלוש שמחות, מסבירים מלשתיבות של העמר, מה זה פורים שלוש בסוכות, זה פורים גם הרבה שמחות, אבל למה שלוש בסוכות, אומר בגלל שמחה של מוח, של שכל, של הבנה, בגדלות הקדוש ברוך הוא, שמחה של לב ושמחה מעשית, ריקודים בגוף, כן, אלו השלוש שמחות. אם כן, טבלות מעניינות, משמעותיות, ובתקווה שיתקיימו בקרוב.